הראשונה אל תימותאוס, וו. כל הנמצאים תחת עול העבדות, יחשבו נא את אדוניהם ראויים למלוא כבוד, למען לא יגודף שם אלוהים ולא תגודף תורתנו. ואלה אשר אדוניהם מאמינים, אל יקלו ראש כנגדם בשל היותם אחיהם לאמונה. אדרבה, יעבדו נא אותם משום שהנהנים משירותם הטוב, מאמינים הם ואהובים. איש המורה תורה אחרת, ואינו מסכים לדבריו הבריאים של אדוננו ישוע המשיח ולתורה אשר בהתאם לחסידות, אזי הגאווה העבירה אותו על דעתו, ואינו מבין דבר, והוא בעל נטייה חולנית לחקירות וויכוחים, המביאים לידי קנאה, ריב, גידופים, חשדות מרושעים, ולידי התנצחויות של אנשים אשר שכלם התנוון, והאמת נעדרת מהם, שבעיניהם חיי חסידות פירושם להרוויח רווח. ואומנם חיי חסידות המלווים הסתפקות עצמית, רווח גדול הם. שהרי מאומה לא הבאנו עמנו לעולם, וידוע שלא נוכל להוציא ממנו מאומה. וכאשר יש לנו מזון ובגדים, נסתפקנה בהם. אבל השואפים להתאשר, נלכדים בניסיון ובמלכודת וברוב תאוות אביליות ומזיקות, המורידות את האדם אלי הרס ואבדון. הלא שורש כל הרעות הוא אהבת הכסף. ויש להוטים אחריו שסטו מן האמונה וגרמו לעצמם מכאובים רבים. אבל אתה, איש האלוהים, ברח לך מאלה. רדוף צדק, חסידות, אמונה, אהבה, סבלנות וענווה. היאבק המאבק הטוב למען האמונה. אחוז בחיי עולם אשר נקראת עליהם ואשר הצהרת עליהם את ההודעה היפה במעמד עדים רבים. לנגד עיני אלוהים המחיה את הכל ולנגד עיני המשיח ישוע, אשר העיד לפני פונטיוס פילטוס בהודעתו היפה, הנני מצווה עליך לשמור את המצווה בתוהר ובלו דופי, עד הופעת אדוננו ישוע המשיח, אשר בעיתותיו יראה אותה המבורך, הריבון היחיד, מלך המלכים ואדון האדונים. לא לבדו העל מוות, והוא שוכן אור נשגב מקרוב אליו. אדם לא ראה הוא ואף אינו יכול לראותו, לא הכבוד והגבורה לעולמים, אמן. את עשירי העולם הזה צווה שלא ירום לבבם ולא יבטחו באושר שאין בו ביטחון, אלא באלוהים המעניק לנו את הכל בשפע להנאתנו. אמור להם לעשות את הטוב, להעשיר במעשים טובים, להיות נכונים לתת, להיות נדיבים. לאצור לעצמם אוצר טוב לעתיד, כדי שישיגו את החיים האמיתיים. תימותאוס, שמור את הפיקדון, סור מדיבורים תפלים וחסרי קדושה, ומטענות ופרחות של מה שבחזב מכונה דעת. יש שהתיימרו בה וסתו מן האמונה. החסד עמכם. אמן.